אנחנו בשאלה הזו נבהיר מה זה הסתברות. השאלה הולכת ככה. מתוך הספר של גבע, כיתה י' א', 4 יחידות. בחפיסת קלפים יש 52 קלפים המחולקים ל-4 קבוצות. בכל קבוצה יש 13 קלפים הממוספרים מ-1 עד 13. זה דומה לקלפים הרגילים שאנחנו מכירים. הקלפים בקבוצה הראשונה הם בצבע אדום, אז יש לנו אדום, ירוק, בקבוצה השנייה ירוק, כחול ושחור. אז בכל קבוצה יש 13 קלפים, כן, מ-1 עד 13. גם פה 13, גם פה 13, וגם פה 13, 13. ביחד הם נותנים 52 קלפים. הטוש הזה סיים. עכשיו, מה זה הסתברות? הסתברות זה מה הסיכוי שלי שיקרה מאורע מסוים. זאת אומרת, כמה מתוך כמה. למשל, כדי שיצא לי, אני מוציא קלף באקראי, כן, מתוך כל החפיסה, מה הסיכוי שיצא לי אדום? כמה אדומים יש לי? 13, מתוך כמה? מתוך 52. אז זה נקרא כמה מתוך כמה. הסיכוי שיצא לי אדום זה 13 חלקי 52. מה הסיכוי שיצא לי ירוק? אותו דבר, יש 13 ירוקים, מתוך סך הכל 52 קלפים. מה הסיכוי שיצא לי אדום או כחול? שימו לב, בהסתברות שאני אומר או, אני עושה ועוד. אז שיצא לי אדום, קלף אדום או כחול. שיצא אדום זה 13 חלקי 52, 13 מתוך 52, או כחול, שזה גם 13 מתוך 52. הסיכוי הוא 26 חלקי 52. אז בואו ניגש לשאלה עצמה בספר. מוציאים באקראי קלף, אחד מהחפיסה, חשב את ההסתברות שהקלף הוא אדום. זה מה שאמרנו, אדום, יש לי 13 הקלפים אדומים מתוך 52. נעבור לסעיף ב'. חשב את ההסתברות שמספרו של הקלף הוא 7. זה שאלה בנפרד, זה לא קשור לבחירה הקודמת. שמספרו של הקלף הוא 7. כמה קלפים שיש לנו, שימו לב, זה לא משנה הצבע, שרשום עליו 7. כמה קלפים שרשומים עליהם המספר 7 יש? פה יש אחד כזה, אחד כזה, אחד כזה, אחד כזה. יש לנו 4 קלפים שרשום עליהם הספרה 7. מתוך כמה קלפים? מתוך 52. זה יוצא 2 מתוך 26, 1 חלקי 13. כאילו אם אני מצמצם זה 1 חלקי 13. אוקיי. כן, 13 חלקי 52, מי שרוצה זה באמת רבע. 1 מתוך 4. הלאה. חשב את ההסתברות שהקלף הוא שחור ועליו המספר 5. הם רוצים שחור ו5 מופיע עליו. כמה קלפים כאלה יש לנו, שחורים, שכתוב עליהם 5? אמרנו מכל צבע יש מספרים מ-1 עד 13. יש קלף אחד, יש אומנם 5 קלפים שכתובים עליהם מהספרה 5, אבל יש רק קלף אחד שהוא שחור ועליו כתוב 5. הוא נמצא בקבוצה הזו. זה מה שביקשו. חשב את ההסתברות שהקלף הוא שחור ועליו המספר 5. אז יש קלף אחד כזה מתוך 52. אנחנו בסעיף ד'. חשב את ההסתברות שהקלף הוא כחול או שמופיע עליו המספר 3. כחול או שמופיע עליו המספר 3. אז אנחנו כבר מכירים את האו הזה, והאו זה חיבור. כחול או שמופיע עליו מופיע 3. עליו 3. אז בואו נראה. מה ההסתברות שמופיע עליו כחול, שהוא בצבע כחול? יש לנו 13 קלפים כאלה, מתוך 52 קלפים. נכון? ומופיע עליו 3, בואו נראה איפה יש, כמה קלפים כאלה שמופיע עליהם המספר 3 קיימים פה? 1, 2, 3, 4, נכון? בכל חבילה יש
קלף שמופיע עליו 3, ולכן יש 4 מתוך 52. בסדר? מה לא, ויש ביניהם ועוד. מה לא בסדר פה? לא בסדר, אנחנו אומרים כמה מתוך כמה, אבל יש לפעמים מספר או משהו שאנחנו דוגמים שהוא שייך גם לקבוצה הזו וגם לקבוצה הזו. ואז מה קורה? אנחנו סופרים אותו פעמיים וזה משנה לנו את ההסתברות, זה לא טוב. זה לא טוב. אני אסביר למה. כשאמרנו כמה כחולים יש, ספרנו 13 קלפים, בסדר? ביניהם את הקלף שכתוב עליו 3. הוא מופיע פה. שכתבנו כחולים, 13 מתוך 52, זה כלל קלף אחד שרשום עליו המספר 3. שמתי אותו פה. עשיתי ועוד, או כמה קלפים יש שכתוב עליהם 3, ספרתי אותו עוד פעם, אמרתי 1, 2, 3, 4. לא, אתה כבר כלול, אני לא צריך אותך ואני מוריד אותך, אתה לא נחשב בקבוצה הזו, כי אתה כבר כלול שם. ולכן זה יהיה פה 3 חלקי 52. יש 3 קלפים, יש אומנם 4, אבל אותך כבר ספרנו בקבוצה הזו ולא סופרים משהו פעמיים. אם משהו שייך לקבוצה הזו, כן? וגם לקבוצה הזו, ואני צריך לבחור, אז אני לא סופר אותו פעמיים, אחרת אני מגדיל את ההסתברות יותר ממה שהיא. אז זה יוצא 26 חלקי 13, שזה גם מצטמצם, 26 חלקי 52, שזכה, 16 חלקי 52, שזה 4 חלקי 13. נכון, שהיה צריך להיות ליד הסעיף הזה, אולי איזה תמור הזרה, אולי איזה כוכבית, לומר לשים לב, לא לספור משהו פעמיים בשתי קבוצות. יש לנו או את זה, או את זה. אתה לא יכול להיות גם פה וגם פה וגם פה. זה הכל, זה ההסבר לשאלה הזו. אתם מזמנים לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ. אנחנו ממשיכים לשאלה הבאה. ביי, להתראות.